השבוע בסדר חברתי. רצח נערה בת 15 ביום המאבק באלימות נגד נשים. פשוט כלום לא השתנה. נשים ממשיכות להירצח בשל היותן נשים. מתעטפות בטלית ונעצרות. אני עוברת על החוק שאסור לאישה לשים טלית. אם זה עליו למשל. תנו לנו לעבור בבקשה, אתם מפריעים לנו לעבודה. ניסיון נוסף להגן על ילדי מהגרים. לא שולחים אנשי עוז שלא עברו שום הכשרה, מלווים על ידי מגבניק עם נשק, כדי להוציא ילד באשמורת הבוקר מביתו. מחאה של טרנסג'נדרים נגד אלימות משטרתית. לא ננוח עד שנזוכה כליל. עד שהמשטרה תודה במעשיהם האסורים. עכשיו זה מוכח, התקשורת נגד המחאה החברתית. הייתה התעקשות גדולה שלא התמונה של המכות שחוטפת דפני ליף תיכנס, ולא התמונה של פינוי האנשים מהכביש תיכנס. בפינת הבלוגר, שאול חנוכה. סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. השנה התרחשו מאות ניסיונות לרצח בתוך המשפחה. ב-20 מהמקרים מצאו נשים את מותן, האחרונה שבהן נערה בת 15 שנרצחה השבוע. כ-200 אלף נשים סובלות מאלימות במשפחה, וכ-600 אלף ילדים חשופים לאלימות. ב-25 בנובמבר צוין היום הבינלאומי למאבק באלימות נגד נשים, בצעדות, בכנסים ובעצרות זיכרון. רוזלין ספיר. ישי אמרה. פליטה בת 17. דניה דאודי. נינה טרניש. נקום לדקה דומייה לזכרן של הנשים. גם השנה קיים ויצו אירוע שבו ניתנה במה לנועמות ונועמים. את תחושת אוזלת היד ביטאה טוב מכולן, חברת הכנסת זהבה גלאון. מה השתנה מהשנה שעברה לשנה? פשוט כלום לא השתנה. נשים ממשיכות להירצח בשל היותן נשים. נשים נרצחות על רקע מגדרי, הן נמצאות בטרור, באלימות ביתית יומיומית. כשר הממונה על ביטחונה של כל האוכלוסייה, אני פונה אליך להעמיק את הטיפול באלימות נגד נשים ולהקים במשרדך פונקציה ייחודית שתרכז את הטיפול בנושא ובכך להבטיח את ביטחונן של הנשים במדינת ישראל. אני אמנה כבר ויהיה אדם, שינרא אדם, אישה, גבר, אישה, עדיף אישה כמובן. ברור, ברור, אישה, רק אישה. והיא תרכז את כל העבודה. אולי במקום למנות אישה לטיפול בבעיה כזו או אחרת, היה ראוי למנות דווקא אישה לתפקיד השרה לביטחון פנים. שליטה גברית ודיכויין של נשים טבועים עמוק בתרבות הישראלית ובדת היהודית. נשים שנאבקות על זכותן לחופש הפולחן ברחבת הכותל נעצרות פעם אחר פעם על ידי המשטרה בהאשמות שונות. בעקבות המעצר בחודש שעבר של ענת הופמן, יושבת ראש נשות הכותל, יצאנו עם הקבוצה לתפילת ראש חודש. אנחנו נוסעות לכותל, לתפילת ראש חודש כסלו, עם נשות הכותל, להביע תמיכה בנשות הכותל אחרי המעצר השערורייתי של ענת הופמן, יושבת ראש הארגון, בחודש שעבר. בארצות הברית הם יכולים להיות יהודים איך שהם רוצים, ופה לא. עוד לפני תחילת התפילה, החלה המשטרה לעצור נשים. ההאשמה הפעם, התעטפות בטלית של גבר. המשטרה, כרגע הם אומרים שטלית שנראית כמו טלית של גבר. אז לוקחים את הנשים שיש להם. אנחנו רוצים לשמוע את כל אישה. ישראל, מדינה דמוקרטית, יש חופש דת? מה מובילי? אין חופש דת לנשים. אני עוברת על החוק שאסור לאישה לשים טלית. אם זה עליו למשל. תנו לנו לעבור בבקשה, אתם מפריעים לנו לעבודה. אבל מכיוון שזה עליי. במחאה למעצרים העתיקו אנשים את התפילה אל מול תחנת המשטרה. חמש מחברתנו נעצרו בתפילה של ראש חודש בנשות הכותל, ראש חודש כסלו, ועוד אחת כבר לחקירה.
כשזה קורה אנחנו עולות למעלה להתפלל גם שהן תשמענה את התפילות שלנו ותקבלנה חיזוק, גם להביע את המחאה שלנו וגם להזכיר להן שאנחנו לא שוכחות אותן וממשיכות ביום שלנו. ומנשים במעצר לילדים במעצר. השנה החלו פקחי משרד הפנים לראשונה בתולדות המדינה לעצור ולכלוא ילדי מאגרים ואת משפחותיהם. לרגל יום זכויות הילד הבינלאומי שחל ב-20 בנובמבר ובעקבות ריבוי מעצרי הילדים, נפגשו אנשי חינוך, סיעוד ומשפט כדי לקרוא לכינונה של אמנה ישראלית לטיפול בילדי מאגרים. אנחנו כן רוצים על ידי האמנה הזו גם לחייב את ישראל לעמוד מאחורי ההתחייבויות הבינלאומיות שלה, וגם שאנחנו בעצמנו נגבש נהלים וחוקים כיצד נוהגים עם ילדים שבסופו של המדינה מצד אחד לא מוכנה לתת להם מעמד, מצד שני הם כבר פה. בתקופה האחרונה למעלה מ-100 ילדים נעצרו, נלקחו למעצר בשדה התעופה, ואנחנו אומרים היום, גם אם הכל לכאורה על פי חוק, גם אם הכל על פי התקנות, גם אם ילדים מסוימים מגיל 3, כי הם לא במערכת החינוך צריכים להיות מגורשים, יש דרכים הומניות לעשות את זה. לא שולחים אנשי עוז שלא עברו שום הכשרה, מלווים על ידי מגבניק עם נשק, כדי להוציא ילד באשמורת הבוקר מביתו. ולמיעוט נוסף הזוכה לאלימות. ב-20 בנובמבר התקיים יום הזיכרון הבינלאומי של חברי הקהילה הטרנסג'נדרית, לזכר מאות חברות הקהילה וחבריה הנרצחים ברחבי העולם מדי שנה. בישראל, לאור גילויי אלימות מצד המשטרה כלפי הקהילה, הוחלט לפתוח את עצרת הזיכרון במשמרת מחאה מול תחנת המשטרה בתל אביב. משם יצאה צעדת לפידים לגן מאיר, ושם נערך טקס הזיכרון. לא ננוח עד שנזוכה כליל. עד שהמשטרה תודה במעשיהם האסורים והבלתי חוקיים של שוטריה, ותפצה אותנו על עוגמת הנפש לה זכינו על לא עוול בכפינו. 7 מיליארד אנשים! למה רק 2 מגדרים? 7 מיליארד אנשים! ולענייני תקשורת. בתחילת דרכה זכתה המחאה החברתית לסיקור נרחב ואוהד מצד כלי התקשורת המרכזיים. במהרה, יחסי החיבה נהפכו ליחסי עוינות ואף זלזול במחאה ובמי שלקח בה חלק. אישור לטענות אלו הוצג השבוע במחקר חדש של מרכז קשב. כן, ללא ספק, אנחנו הצבענו במחקר על מניעים אפשריים לסיקור הזה. הצגנו מניעים אידיאולוגיים, הצגנו מניעים כלכליים. אין ספק שמרגע מסוים העיתונאים קיבלו הוראה להפסיק לסקר את המחאה. חברו לכך לחצים פוליטיים ולחצים כלכליים, ובשורה התחתונה הסיקור גבה. אישור נוסף לממצאי המחקר התקבל מאנשי תקשורת במסגרת דיון שבו טענו כי התפנית באופן הסיקור אינה מקרית בכלל. כבר היו אורחים ראשיים של כלי תקשורת שהסתובבו במסדרונות המערכת, בין אם פיזית ובין אם בסמסים וטלפונים, ובמשך ערב שלם באותו מוצאי שבת התעקשו שתמונות הבנק הנפרץ או הנשדד יהיו בכותרת הראשית. הייתה התעקשות גדולה שלא התמונה של המכות שחוטפת דפני ליף תיכנס, ולא התמונה של פינוי האנשים מהכביש תיכנס, אלא התמונה של אותו שוט בנק אלים. הכנס שהתמקד בביקורת על התקשורת זכה גם הוא להתעלמות ממנה. ולביקורת נוספת על התקשורת ואקטואלית, בפינת הבלוגר, הפעם עם שאול חנוכה. בצרכן חדשות אני רואה יותר ויותר שתקשורת הזרם המרכזי מצמצמת את השיח הציבורי ומרדדת אותו לרמה פופוליסטית, לאומנית וגזענית. בכל דיווח ניתן לזהות את טביעת האצבע של שיקולים צרים של בעלי ההון. בעיניי, היום הבלוגוספירה היא הבמה היחידה שמשמיעה את כל ההיגיון והרציונליות. והמקום היחיד שנותר בו משהו מערכי העיתונות המסורתיים. דוגמה יפה לכך היא סיקור מבצע עמוד ענן. בעוד ערוצי הטלוויזיה, העיתונות הכתובה ואתרי החדשות הגדולים סיפקו לעם ישראל את תחושת המצור והביחד, התחנפו לגל הפטריוטיות ואף עודדו אותו, באו הבלוגרים והסבירו לציבור שלנתניהו ולהניה היו אינטרסים משותפים ושניהם נהנו מהמלחמה. הניה, בכך שיסם התנגדות, מוכר עומה, מה שמעמיד אותו בפוזיציה ממנו יכול ללכת על ויתורים. ומבצר את אחיזת החמאס ברצועת עזה. נתניהו נהנה מכך שדעת הקהל הייתה מוסדת לעניין ביטחוני ולא הכלכלי בתקופת בחירות.
שניהם אגב נהנו מבידותו של מחמוד עבאס ומהנצחת ההתנחלויות והכיבוש בגדה המערבית. כך גם עם סיקור האביב הערבי. בעוד תקשורת הזרם המרכזי מדווחת על חורף אסלאמי, הבלוגספירה משקפת אביב של חירות, שוויון וצדק חברתי. המהפכה המצרית שהוכיחה השבוע שאת הנעשה אין להחזיר, והעם המצרי בוחר בחופש אפילו על פני חיסול חשבונות, גם היא התחילה כשבלוגרים ופעילי ניו מדיה צעירים קמו יום אחד ובעטו בכל השקרים המוסכמים של התקשורת המצרית. לי רק נותר לומר, בקרוב אצלכם. תודה שאול. לפני סיום, מצעד זכויות האדם יערך השנה ביום שישי, 7 בדצמבר. השנה כל הקולות מתחברים. כל אחת ואחד יכולים לקבוע את המטרה לשמה הם צועדים ולהצטרף לאלפי נשים ואנשים וליותר מ-130 ארגונים המקדמים בכל השנה זכויות, שינוי חברתי, שוויון ודמוקרטיה. כל הפרטים באתר המצעד themarch.org.il. עד כאן סדר חברתי להפעם. תודה על שיתוף המהדורה והתגובות.